ערב טוב, אנחנו במפגש מספר 26 עם נועם כהן, לא פחות ולא יותר. חיכינו לו כל השנה שכבר יבוא ויספר לנו מה לעזאזל הוא עושה בקריה, מה זה הציונות הדתית הזאת. אבל חוץ מזה אנחנו מאוד אוהבים אותו. נועם, אתה יודע, היום גיליתי שיש בעיה איתך. עד עכשיו לא היו לי שום בעיות איתך. באמת, אתה, השם שלך מאפיין אותך, אתה בחור, מה זה נעים? כיפי ותמיד חיובי, אבל היום עשית לי בעיות ברשת, לא יכלו לתייג אותך, יש לך שם בעייתי מאוד, יש המון נועם כהן. אז איך אתה מתמודד עם זה בחיים שלך? איך אתה בולט מעל כל הנועמים כהנים? ממתג, אם מתכוון. ממתג, כן, זהו, זה מה, תודה אמילי, בדיוק זה מה שרציתי לשאול. אתה חושב שאתה מותג? אתה חושב על עצמך כמותג? כתבתי פעם בקורות חיים שרק השם שלי גנרי. יאללה, אז בוא נשמע אותך, כמה אתה בולט. טוב, אדם ברוך, או אדם רוזנבלום, שהוא בין היתר גם אבא שלי דור רוזנבלום, מי שמכיר, הוא היה עיתונאי, סופר, איש רוח, נפטר לפני כמה שנים, כתב בעיקר במעריב ובעוד כל מיני כתבי עת, ואדם ברוך היה אדם מאוד מאוד מיוחד, לא כל כך הגדיר את עצמו כאדם דתי או חילוני, הוא נהג להסתובב עם כובע כמו שאפשר לראות בתמונה, מי שרואה, והיו לו כל מיני שלבים בחיים, כל מיני דברים אולי טובים, פחות טובים, אנחנו מה שנקרא לא נשפוט אותו על חייו האישיים, אבל הוא היה מבקר תרבות, מאוד מאוד חריף, ובאחד מהביקורות תרבות שלו הוא כותב על תוכנית טלוויזיה בערוץ הראשון, מה שנקרא ברשות השידור, שהתוכנית הזאת היא הייתה במוצאי שבת, ועניינה הייתה תכנים דתיים. מי שיודע, לרשות השידור יש, וגם בכלל, הרגולטור מחייב, כל מי שצריך לגלל לזה או יכול לשדר בטלוויזיה, מחייבים אותו בתכנים של יהדות או דברים כאלה, אז גם הערוץ הראשון היה מחויב בתכנים כאלה, וכחלק מהעניין, במוצאי שבת הייתה תוכנית כזאת, מוצאי שבת זה רייטינג מאוד נמוך, ולכן הייתה שם תוכנית ליהדות. אדם ברוך מאוד מאוד לא אהב את התוכנית הזאת, וכחלק מהביקורת שלו על התוכנית, הוא כותב גם את המשפטים הבאים, שלדעתי צריכים להיות הקדמה להרצאה שלנו. טלוויזיה דתית היא בבואתו של פנומן ישראלי. הדתיים המוכיחים את עצמם. לאחר כל מלחמה אתה קורא שהחבר'ה הדתיים היו בסדר, בסדר גמור, יותר מבסדר גמור, כאילו שקיימת איפשהו ציפייה אפלה, היסטרית וגועית, שהדתיים לא, שהדתיים יחזיבו, יתמוטטו, יברחו. כך הוגבלה הדת לתחום המחיה של חלות, קידוש, סיפורי חסידים ולתחום הקרינה של נרות שבת. לפעמים פורצים את תחום המושב כדי להציג דתי שהוא גם מדען, דתי שהוא גם טייס, דתי המאזין למוזיקה קלאסית. בשעת הצגה זו אני מחכה להצגת רגליו וידיו של הדתי כהוכחה מדעית לקרבה שבינו לבין האדם. אז בעצם אדם ברוך בא פה ואומר, דתיים הם קודם כל בני אדם, אז אני רוצה להגיד שלום, שמי נועם כהן, אני קודם כל בן אדם, אבל בין היתר, זה שאני בן אדם, אני גם אבא לרוני, הלל, שחר, שובה ואור, חמש בנות, אני בן 30, גר באריאל, נשוי ליודע, לשעבר אני, כל 19 שנותיי הראשונות גרתי בהרצליה, בסביבה נקרא לזה מעורבת, דתיים וחילונים, היום אני גר באריאל, שגם דרך אגב גם היא עיר, מי שמכיר אותה, אז הרוב המוחלט פה הם חילונים, חילונים אפילו מה שנקרא רוסים, חבר העמים וכל הסביבה הזאת, ורק חלק קטן מאוד פה זה דתיים, שגרים בדרך כלל בקהילות. בגדול מה שאני יכול לומר עצמי, אני למדתי במוסדות של הציונות הדתית, לאחר מכן הייתי בישיבה, ישיבת הסדר, הייתי בשתי ישיבות, בישיבה בירוחם, לאחר מכן בישיבה באריאל, תוך כדי הישיבה אני התחתנתי, לאחר שהתחתנתי, ממש לקראת הלידה של הילדה הראשונה שלי, אני התגייסתי לצבא, עשיתי צבא, לאחר מכן חזרתי לישיבה, עברתי ללמוד אחרי הישיבה, אחרי שבע שנות ישיבה, עברתי בעצם לאוניברסיטה, למדתי שם תואר בפסיכולוגיה ותקשורת, תוך כדי התואר, בסביבות תחילת השנה השנייה,
בעצם איכשהו הצלחתי להיכנס ולהיות, לעבוד בלשכה של שר החינוך לשעבר נפתלי בנט, היום ראש הממשלה, ובמהלך השנים עבדתי איתו כשנתיים וחצי, לאחר מערכת הבחירות הראשונה שהייתי איתו ב-2019, מה שנקרא, עזבתי, כי חשבתי שפוליטיקה זה פחות מתאים לי ואני לא רוצה כל כך לעשות את זה, וחיפשתי יותר תחום השיווק, והיום אני עובד בקריה האקדמית אונו, במה שנקרא מנהל הציונות הדתית. אז רק מילה, מה שנקרא, על מנהל הציונות הדתית והקריה האקדמית אונו. כן. קודם כל נסביר, הקריה האקדמית אונו באג'נדה שלה היא מה שנקרא רב תרבותית. זאת אומרת שהיא, אני רואה את זה ככה, יכול להיות שיחלקו עליי, יכול להיות אייל פה יכול גם להגיד את זה אולי קצת אחרת. בגדול, אם אני רוצה להגיד במילים פשוטות, היא נותנת את המקום לכל אחד ואחד ולכל מגזר ומגזר, ונותנת לו את היחס המתאים לו ואת המקום שלו בקמפוס. זאת אומרת, לא כאיזה משהו של דווקא לטשטש הבדלים, אלא יותר במקום של לתת לכל אחד את המקום שלו, ומתוך זה להגיע לשיח. כחלק מהעניין הזה, יש מספר מנהלים, אייל, אתה רוצה להגיד משהו? לא, בסדר. כחלק מהעניין הזה, הוקם גם מנהל הציונות הדתית, על ידי מי שעד היום מנהל אותו, הרב משה רייס, והתפקידים של מנהל הציונות הדתית, אז נגיד ככה זה בגדול, זה לתת מעטפת דתית תורנית לסטודנטים, לתת להם איזושהי מעטפת חברתית, בשביל שהם ירגישו בבית, שירגישו בסביבת אנשים הדומים להם, למדנו את זה אתמול, שאנשים אוהבים את הדומה. כחלק מזה אנחנו עומדים פעילויות, הרצאות, שיעורים, סיורים וכנסים, אמור להיות לנו סיור לבית המשפט העליון ולכנסת, אנחנו מקווים שהוא יצא לפועל עם הקורונה, אנחנו כל יום בודקים שלא מבטלים אותנו. יש לנו, אנחנו גם משמשים כמנהל רישום, זאת אומרת סטודנט שמגיע לקמפוס ואנחנו יודעים מראש, סטודנטית, שהם דתיים, אז אנחנו מכווינים אותם בדרך כלל אל המנהל שלנו ושם אנחנו עושים את התהליך. אני גם, התפקיד שלי ספציפית בתוך המשרד הוא שיווק של הקריה האקדמית אונו לקהל דתי. כמו שאתם רואים פה בצד, בצד יש מודעה לדוגמה של איך אנחנו משווקים לקהל הדתי, אנחנו בעצם מראים שני סוגי נעליים שכל אחד מהם הוא מתאים לציבור הדתי-לאומי, כי בדרך כלל הולכים או עם שורש או עם בלנסטון, זאת אומרת זה, שני, זה מאוד מאוד מאפיין את הציבור הדתי-לאומי, דרך אגב אם אתם רואים מישהו ברחוב שהולך עם אחד משני הנעליים האלה, יש איזושהי סבירות מה שנקרא שהוא מהציונות הדתית, או שהיה בציונות הדתית, וגם בנטר גם יש לנו מלגות ייחודיות, זאת אומרת גם זה חלק מהעניין שלה. אז אחרי שמה אני עושה בקריה האקדמית אונו, אנחנו שכך יכולים להמשיך להרצאה עצמה. תראו, לפני שאנחנו בוחנים את הציונות הדתית, צריך קודם כל מה שנקרא לבדוק את המסגור, זאת אומרת, בתוך מה, על מי אנחנו מדברים בעצם, כי ציונות דתית זה מאוד מאוד רחב, אנחנו נראה בהמשך, אבל בנתונים שעשתה חברה, שאספה חברת מסקר, שבעצם עשתה איזשהו סקר, וגם עובדה ביחד עם הלשכת הסטטיסטיקה וסטטיסטיקה, ועם הלמ"ס, ועוד כל מיני חברות, בעיקר עם חברות פרסום של הציבור הדתי-לאומי, אספו נתונים, זה נכון לשנת 2015, כיום נקרא לזה 11% מהציבור מגדירים את עצמם דתיים, דתיים ברמה דתית-לאומית, כן? צריך לומר את זה ככה, מגדירים את עצמם כשייכים למגזר הדתי-לאומי, כן, אתם רואים את השאר האחוזים, 43% לציבור החילוני, 24% למסורתי לא דתי, מסורתי דתי זה מאוד מאוד משתנה, בסדר? זה הגדרות שהן פחות קל להגדיר אותן, גם אומרים את זה שם במחקר, וכחלק מזה אז אנחנו רואים בעצם שמדובר בציבור לא מאוד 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 גדול, זה ציבור שבנתח של ההוגה הוא יחסית קטן, אבל אחר כך אנחנו נראה שביחס לגודל באוכלוסייה אולי זה לא נראה ככה. אני אספר סיפור ששמעתי פעם מהרב הראשי, הרב יונה מצגר, הוא היה הרב הראשי האשכנזי, והוא סיפר שפעם אחת הוא נסע לאיטליה ופגש שם איש דת מסין, והאיש דת מסין אומר לו, אתם היהודים, אתם דת מאוד מאוד גדולה בעולם. אז אומר לו, אנחנו, מה, כמה אנחנו? אומר לו, אתם כמה עשרות מיליונים, ככה הוא אמר לו, אתם כמה עשרות מיליונים. אומר לו, למה אתה חושב כך? הוא אומר, אתם נמצאים בכל מקום, נמצאים בכל מקום. עכשיו, אז הסיני אומר, לא, אומר לו, כן, אבל אתם הסינים הרבה יותר מאיתנו. אומר, כן, אולי אנחנו הרבה יותר, אבל לא כל כך, לא נמצאים כל כך בכל מקום, אתם מרוכזים. אז גם דתיים לאומיים, אין כל כך הרבה, למרות שיש אנשים שחושבים שיש יותר, היום, דתי לאומי, בסביבות האחוזים האלה.
אם אנחנו צריכים עוד משהו, עוד מידע מעניין, נקרא לזה לאחוזי הילודה. אפשר לדעות שבמשפחה דתית לאומית הממוצע הוא בערך, כן? בערך, לא בדיוק ממוצע למשפחה או יותר למשק בית, זה ארבעה ילדים. זה שונה קצת בין משפחה למשק בית, יש משפחות ששונות קצת, נפרדות, או הורים מבוגרים, כל מיני דברים, בערך ארבעה, ודרך אגב זה אחוז מאוד מאוד גבוה. יש שתי אוכלוסיות בעולם, שעל פי מחקר של האום לפני מספר שנים, בדקו את היחס שבין אחוזי הילדה לבין, נקרא לזה, לבין מצב סוציו-אקונומי. בדרך כלל המצב הוא כזה, שככל שהמצב הסוציו-אקונומי הוא נמוך, ככה יש יותר ילדים. זה המצב המקובל בעולם. מה שנקרא, עניים מרשים לעצמם יותר ילדים. אלא שיש שתי אוכלוסיות בעולם שהדבר הזה לא מתבטא אצלם בצורה הזאת, אלא ביחס הפוך. וזה, הראשונים בעולם זה המורמונים בארצות הברית, הדת המורמונית, והשניים זה מה שנקרא מתנחלים, ככה קראו לזה בזה של האום, מתנחלים ציונות דתית. ציונות הדתית יש יחס, מה שנקרא הפוך, בין ילודה, יחס הפוך ביחס לשאר, כן? בין ילודה למצב סוציו-אקונומי, למרות שהמצב הסוציו-אקונומי הוא גבוה, הילודה גם גבוהה. ילדים במשפחה, זה גם זה חשוב, בגלל שאנחנו עוד מעט נראה למה זה מאוד מאוד חשוב לנו. בגדול, האוכלוסייה של הציונות הדתית היא מאוד מאוד צעירה. זאת אומרת, אם אנחנו ניקח את מספר הנפשות למשק בית, אז בציבור הדתי הוא לא קרוב מאוד לחרדי. אתם רואים, הציבור החרדי, מספר הנפשות למשק בית, האחוזים שם מאוד מאוד גבוהים. לעומת זאת, בציבור הדתי-לאומי זה גבוה אבל לא מאוד, אבל ביחס לאוכלוסיות האחרות של חילוני, מסורתי, לא דתי ומסורתי, זה אחוז מאוד גבוה יחסית. אפשר לראות האמת שזה מדהים, כי אני לא חשבתי שאני נמצא באיזה אחוז מסוים, אבל פתאום גיליתי שיש לי חמישה ילדים, אז אנחנו בעצם שבע נפשות בבית, אז אנחנו נמצאים בשבע פלוס. אבל אף לא חשבתי על עצמי ככה. כן, זה לא ראיתי את עצמי באדום. אני חשבתי שאני איפשהו באמצע, ומסתבר שאני בצד האדום. למה ככה? כי אני מסתכל על אנשים שנמצאים מסביבי ודומים לי, והרבה מאיתם נמצאים במצב הזה, ולכן זה מאוד, מה שנקרא, לא הרגשתי ייחודי, אבל בהחלט יש את העניין הזה. ואפשר לראות את זה גם במספר התלמידים שנמצאים בבתי ספר ממלכתיים, בבתי ספר ממלכתיים דתיים, בבתי ספר חרדיים. אז בבתי ספר ממלכתיים דתיים, כמו שאתם יכולים לראות, זה 19.4% מכלל התלמידים, כאשר, כמו שאמרנו מקודם, זוכרים, אנחנו רק 11% מהאוכלוסייה. זאת אומרת שיש פה אחוז יחסית מאוד מאוד גבוה של ילודה. למה אני אספר את כל זה? אני אספר את כל זה רק בשביל שאנחנו נבין, פחות או יותר, שיש פה ציבור שאפשר להבחן אותו בצורה מסוימת, זאת אומרת, יש דרך להגדיר אותו, יש לו דברים דומים, הוא נמצא איפשהו תמיד בין הציבור החילוני לציבור החרדי. זאת אומרת שאם אני צריך להגדיר אותו, בלי להגדיר אותו ממש, אלא להגדיר את השוני שלו, הוא בעצם נמצא בין לבין. הוא כל הזמן נמצא גם, דרך אגב, בחיים שלו, וגם במספר הילדים שלו, וגם בנושאים אחרים, הוא נמצא כל הזמן בין לבין. ניתן עוד אחד פה. אוקיי, עכשיו, קודם כל אפשר כמובן לשאול שאלות, אפשר להתפרץ, אפשר לא להסכים, אפשר להציג נתונים אחרים, אני אשמח. יש לי שאלה. כן. אמרת לגבי הילודה, זה בטח משפיע על הרבה תחומים, ולא רק בקהילה, נקרא לזה ככה, של דתיים ציונים. זה משפיע על כל הציבור בארץ, אבל יותר מעניין אותי זה שהם באמצע, מבחינת דעות. הם גם מאוזנים בדעות שלהם בגלל שהם באמצע, או שהם משהו שמגשר בינה, כי מדברים הרבה על פילוח בחברה. אם אתה ממקם אותם באמצע, הייתי מצפה שזה יהיה משהו שיכול להיות מגשר. אז טניה, זה שאלה נהדרת מה שאת שואלת, ובאמת אנחנו נתייחס לזה בהמשך. אני התלבטתי עד כמה להיכנס לעומק של זה, אבל אנחנו תכף נגיע לזה, ואז נראה האם הם באמצע. כי כמו שאמרנו שוב, מבחינת סוציו-אקונומית וילדים וכל מיני מאפיינים אחרים מסביב הם באמצע.
עכשיו גם בדעות, כן, זה באמת שאלה טובה, תכף אנחנו נגיע לזה. ופה אנחנו בעצם מתחילים להיכנס לנושא הזה. בתוך המגזר הדתי-לאומי יש חלוקות. אנחנו גם בהמשך נראה את זה ממש ממש בפירוט, אבל יש חלוקות. ובגדול, בשנים האחרונות, נקרא לזה, כשהציבור הדתי-לאומי בתחילת דרכו, כשאני אומר בתחילת דרכו, זה באמת גם זה שאלה מתי בדיוק קוראים מה זה תחילת דרכו. אבל אם אני לוקח אותו מתחילת דרכו הפוליטית, שבו הוא הגדיר את עצמו כאיזשהו אישות שמצביעה למפלגה, אז זה היה נראה אחת לגמרי. ציונות דתית תורנית הייתה כמעט חרדית, זאת אומרת, זה היו אנשים בדרך כלל חרדים, זה קראו להם פועלי אגודת ישראל. ציונות דתית ליברלית, זה היו אנשים שהיו מזוהים בדרך כלל ממש ממש עם השמאל היותר קיצוני. הציונות הדתית קלאסית תפסה, ואם אני צריך לעשות באחוזים, היא הייתה בערך 80% מכלל הציונות הדתית. תכף נגדיר מה זה ציונות דתית בדיוק, אבל בגדול היא תפסה נתח הרבה יותר גדול. אנחנו רואים שבשנת 2015 יש חלוקה אחרת לגמרי, שמי שמבין קצת בחברה יכול להבין שלא כל כך קל לנהל מגזר, או להיות מגזר אחד, כאשר החלוקה היא כזאת. זאת אומרת, אם הייתי עכשיו צריך לחלק, נקרא לזה ככה, לקחת, אנחנו רובנו עוסקים במוצרים, מיתוג מוצרים, היינו צריכים לקחת מוצר, ולהגיד, תראו, הוא 15% ככה, 27% ככה, 35% ככה, ו-23% אחרת. מה הערך המרכזי שלו? אז היה מאוד מאוד קשה להגדיר אותו, או לחלק למה הערך המרכזי, כי יש לו ארבעה חלקים שהם כמעט, כמעט שווים. אתם לא, זה נכון, אז אם לוקחים משהו מהאמצע ומנסים לעשות אולי משהו אחר, אבל יש פה חלקים שהם כמעט שווים, ועוד מעט נראה שהם גם קצת מנוגדים. אני אסביר רגע מה זה תורנית, מה זה קלאסית ומה זה ליברלית. ליברלית היום זה אנשים שלוקחים את זה לכיוון יותר, שוב, ליברלי, אין במובן של, לדוגמה, יחס ללהט"בים ויחס לרפורמים, ונקרא לזה מעמד האישה, ושוויון נקרא לזה בנשים לגברים. ציונות דתית תורנית הם בדרך כלל יותר שמרנים. ציונות דתית קלאסית הם נמצאים איפשהו באמצע שהדעות שלהם יכולות להיות לפה ולשם. במקרים כאלה הם בליברלית, במקרים אחרים הם בתורנית, והם כל הזמן נעים סביב זה, ויכול להיות שהילדים שלהם הם לפה ולשם. ואחר זה אנשים, נקרא לזה, שלא רצו להגדיר את עצמם. אני כנראה הייתי אני חושב, ככה אני נוטה להאמין, וגם ראיתי מהמחקר שם, שהם בדרך כלל מסורתיים ספרדים שכן כינו את עצמם ציונות דתית, והם לא מכניסים את עצמם לכל ההגדרות האלה. אבל זה כבר נושא בפני עצמו, שאני פחות אדבר עליו היום. אוקיי, עכשיו אנחנו נדבר רגע מה שטניה שאלה על המתינות. מה זה ציונות דתית? אחרי שדיברנו קצת על כמויות בחברה וזה, אז מה זה בעצם ציונות דתית? ההוגה המרכזי, נקרא לזה, של הציונות הדתית, היום, שמקובל על רוב החלקים של הציונות הדתית, חי בשנים מאוד מאוד מיוחדות, אתם רואים 1865 עד 1935, מה מיוחד בשנים האלה? מי יודע? מלחמת עולם ראשונה? זה, הסוף זה מלחמת עולם הראשונה, נכון שגם לזה הוא מתייחס דרך אגב. מה עוד מיוחד מבחינת עם ישראל, נקרא לזה? ספציפית. העליות, כל העליות. שנייה שלישית. בדיוק, זה השיא של העליות הראשונות, ובעצם נקרא לזה הקונגרסים הציונים מתחילים. אז ההתעוררות הציונית של עם ישראל לעלות או לחזור חזרה לארץ ישראל ולהקים, והדיבור, עצם הדיבור על להקים לעצמו בית לאומי במדינת ישראל, מתחילים להתעורר. יש התעוררות של יהודים בכל רחבי העולם, דרך אגב, גם דתיים וגם חילונים, שפתאום מתחילים לגלות את זה ורוצים לחזור. מה הסיבות לזה? יש הרבה, 1001 סיבות, מתחילה להתעורר הלאומיות בכל העולם, וחלק מזה גם מתחיל להתעורר בעם ישראל, מתחילים להיות, נקרא לזה, אנטישמיות ופוגרומים יותר ויותר קשים, קם מנהיג מאוד מאוד מיוחד בשם תיאודור, בנימין זאב, תיאודור הרצל, שכמנהיג הוא בא ובעצם מנסה לאחד את כל העם סביב הרעיון לעלות לארץ ישראל, עד אז כמעט לא היו כאלה, היו כאלה שניסו, אבל לא הצליחו ברמה שהוא הצליח, והרצל בעצם מאגד את כולם, מתחיל לעלות, והרב קוק הוא רב שיושב בהתחלה, הוא יושב גם בווינה ובאזורים אחרים, אחר כך הוא בפולין, אחר כך באנגליה, בסוף הוא גם עולה לארץ ישראל, והוא מסתכל על כל הדברים האלה, והוא אומר, קורה פה משהו מיוחד.
קורה משהו מאוד מאוד מיוחד, ואנחנו צריכים להתייחס אליו כיהדות. זאת אומרת, היהדות היא כבר לא אותה יהדות כמו שהיא הייתה עד עכשיו. עד עכשיו היהדות הייתה, זה כבר 2000 שנה שעם ישראל לא נמצא בארץ ישראל, הוא כמעט, הוא כל יום מתפלל על זה, 3 פעמים ביום, כל יום אומרים על ירושלים, וכל יום מדברים על ארץ ישראל, וכל הזמן היהדות כולה, כל התקסים, נקרא לזה, והפונקלור שלה, הוא מדבר על הרצון לחזור לארץ ישראל, והרבה מאוד רבנים מדברים על זה כל הזמן, השירים, הפיוטים, התפילות, הכל הכל על זה, דרך אגב יש פיוט שנראה לי, רובכם מכירים אותו, שקוראים לו לך דודי לקראת קלה, שהוא פיוט שאומרים אותו בערב שבת, בקבלת שבת, מי ששים לב למילים של הפיוט הזה, הוא מדבר על ארץ ישראל. עכשיו מה הקשר? אנחנו בפתיחת שבת, מה זה קשור לארץ ישראל? אלא לא, על זה דיברו, זאת אומרת זה היה העניין, העניין הוא היה, כל המגמה של היהדות מיום שגלינו, זה לחזור לארץ ישראל. דרך אגב אנחנו נמצאים בימים שנקראים ימי בין המצרים, עוד ביום ראשון יש 9 באב, 9 באב זה יום שאנחנו מציינים את חורבן בית המקדש והגלות, ובעצם מהיום ההוא של הגלות שיצאנו מארץ ישראל, נחרב בית המקדש, יצאנו מארץ ישראל, אנחנו כל הזמן בשאיפה לחזור אליה, זאת אומרת זה המטרה, ובשנים האלה בדיוק הרצל קם, אומר בואו נתאגד כולנו כיהודים ונעלה לארץ ישראל, והרב קוק מסתכל על זה ואומר אוקיי יש פה משהו מיוחד. עכשיו, כחלק מהמטרה הזאת לעלות לארץ ישראל, התעוררו עוד דברים. פתאום, כשרוצים, היה גם באירופה במיוחד, מה שנקרא, התחילה גם אמנציפציה, שזה שוויון זכויות, ליהודים, וגם השכלה. זאת אומרת, התחילה להיכנס השכלה כללית, רחבה, אוניברסיטאות, כל מיני סוגים שונים של עבודות ודעות, נקרא, התחילו להיכנס, שהיהודים מתחילים ללכת וללמוד במקומות האלה. וכחלק מזה שהם מתחילים ללמוד במקומות האלה, הם גם עוזבים הרבה פעמים את היהדות. למה הם עוזבים את היהדות? כי באותו זמן, מי שהיו נושאי היהדות, הרבנים אמרו, אי אפשר גם וגם. זה או-או. או שאתם יהודים ולומדים תורה ועוסקים בכל מיני מקצועות קטנים, או שאתם הולכים לאוניברסיטאות ולומדים השכלה כללית. אי אפשר גם וגם. זה מה שקרה גם דרך אגב עם הציונות. כשאנשים אמרו שהם רוצים להתחיל לעלות לארץ ישראל, אז הרבה מאוד רבנים אמרו, אנחנו לא מוכנים לדבר הזה. זה דבר שאסור לעשות אותו, בגלל כל מיני סיבות, לא ניכנס אליהם עכשיו. אמרו, זה דבר שהוא לא לנו, כל העניין הלאומי, כל הלאומיות הזאת, דברים של הגויים, זה לא קשור אלינו, ולכן מי שהתחיל לעשות את זה בעצם היה צריך להיות מה שנקרא חילוני. ואז פתאום בעם ישראל התחילו להתעורר אנשים, שהם הפכו להיות מה שנקרא חילונים. אנחנו מכירים עד היום, זה לא דבר בהכרח רע, יש מה שנקרא אנשים שהם לא דתיים. והרב קוק מסתכל על הדבר הזה ואומר, רגע, רגע, האנשים שרוצים לעלות לארץ ישראל, האנשים שרוצים לממש את חזון הדורות מיום שחרבנו מבית המקדש, דווקא מדובר על האנשים הכביכול חילונים. זאת אומרת, האנשים שהם כביכול לא מחוברים לתורה ולמסורת, זאת אומרת, התנתקו ממנה, רוצים לממש את החזון של היהדות. שזה משהו מעניין, זאת אומרת, הם רוצים לממש את החזון של היהדות מסיבות אחרות, לאומיות, אבל זה משהו שהוא צריך לגשר על הפער הזה. בשביל לגשר על הפער, הוא כותב, נקרא לזה, הרבה הרבה מאוד כתבים, הרבה מאוד, אפשר לראות את הספרים שלו והדברים שלו, זה הרבה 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 מכתבים קטנים, הרבה הרבה פסקאות קטנות, שבסופו של דבר הבן שלו, הרב צבי יהודה קוק, מאגד לספרים, אבל הוא כותב את הדברים, אני אתן לכם קטע אחד, שנגיע מתוך מאמר שנקרא מאמר הדור. זה הקטע הזה, שאני סימנתי עכשיו. דורנו הוא דור נפלא. דור שכולו תימהון. קשה מאוד למצוא לו דוגמה בכל דברי ימינו. הוא מורכב מהפכים שונים. חושך ואור משמשים בו בערבוביה. הוא שפל וירוד, אך גם רם וניסה. הוא כולו חייב וגם כולו זכאי. אנחנו חייבים לעמוד על אופיו למען נוכל לצאת לעזרתו. הבה נכין לו את הדרך, נראה לו את מבוא העיר. נודיע לו שימצא את מה שהוא מבקש דווקא בגבול ישראל. מה אומר הרב קוק? הוא אומר פה, תראו, אנשים חושבים שבשביל ללכת ללמוד השכלה כללית, הם צריכים להפסיק להיות יהודים. אנשים חושבים שבשביל לעלות לארץ ישראל, הם צריכים להפסיק לשמור, לא להפסיק להיות יהודים, להפסיק לשמור על היהדות המסורתית. אנשים בשביל לעשות כל מיני דברים שהם כביכול חדשים, הם צריכים לעזוב את המסגרת היהודית. ואני רוצה להגיד להם לא נכון. אני רוצה להגיד להם שאת מה שהם מחפשים, הם יכולים למצוא דווקא בגבול ישראל. אספר סיפור קטן גם על הרב קוק, שהוא היה פה בארץ ישראל, ורצו להקים
את בית הספר בצלאל. ספר בצלאל נמצא בירושלים, בית ספר לאומנויות ולעיצוב, ויהודים דתיים, כלומר חרדים, קנאים וכו', התנגדו מאוד להקמת בית הספר הזה. והרב קוק רואה שהולכים להקים את בית ספר הגבוה לאומנויות, והולכים לקרוא לו בשם, איזה שם קוראים לו? בצלאל, בצלאל זה שם מהתנך. מי היה בצלאל? נו, בוא נראה מישהו. הוא היה אומן, לא? היה אומן, שמה הוא עשה דרך אגב? יודאיקה, לא יודאיקה, דווקא לא. בצלאל... דברים לבית המקדש. נכון, בצלאל הוא הקים את המשק, הוא היה מהאנשים, האומנים, שידעו לייצר את הכלים למשכן. למשכן שאחר כך גם הלכו לבית המקדש. ראה קראתי בשם בצלאל בנורים הלכו למטה יהודה והמלא אותו רוח אלוהים וחומה ותמונה ודעת לחשוב מחשבות לעשות במלאכת עץ ומלאכת צעה וכולי, הוא עושה את הדברים שם. והאנשים האלה הכביכול מאוד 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 בוהמה חילונית ירושלמית של אז, אנשים שמחפשים כביכול את האומנות, שזה משהו שהוא כביכול יהודים לא מתעסקים בדברים האלה, כן? הם קוראים לבית ספר שלהם בשם בצלאל. הרב קוק שולח מכתב ברכה להקמת הבית ספר, ומושל משל מיוחד, קוראים לו משל, זה משל הבובה. הוא אומר, יש ילדה, והילדה הזאת היא חולה, והיא חולה כבר הרבה מאוד זמן. היא בקושי אוכלת, היא בקושי מצליחה לקום מהמיטה, היא לא מתקשרת כל כך עם הסביבה. יש לה בעיה, ממש בעיה מאוד מאוד קשה. ופתאום הילדה הזאת מתעוררת לרגע, ומה שהיא מבקשת זה בובה. הילדה מבקשת בובה. עכשיו, כל הרופאים צועקים עליך, מה פתאום? תבקשי מים, תבקשי אוכל, תבקשי את מה שחשוב, מה את מבקשת בובה? אבל הרב קוק אומר לא, זה שהיא מבקשת בובה, זה סימן החיים הכי טבעי והכי טוב שיכול להיות לילדה שנמצאת במצב כזה. הילדה שנמצאת במצב הזה זה בעצם עם ישראל שהיה שפל וירוד ולא הצליח לעשות שום דבר עם עצמו. כשהוא מבקש בובה, כשהוא מבקש משהו שהוא כביכול לא הכי חשוב, אומנות ותרבות זה כביכול לא הדבר הכי הכי חשוב, כן? אבל כשהוא מבקש בובה, אומר הרב קוק, זה סימן חיים מאוד מאוד בריא, וזה טוב שיש את הדבר הזה, זה מאוד מאוד טוב. הוא מזהיר אותם אחר כך בכל מיני עזרות אחרות, ואני בטוח שאם היום הוא היה, אז הוא היה אומר גם דברים קשים על בצלאל, אבל בגדול זה דבר טוב, ההתעוררות הזאת היא טובה. מתוך זה נוצר עוד מצב שהוא אומר את הדבר הבא, הצדיקים הטהורים, יש פה את זה בציטוט, אינם קובלים על הרשעה אלא מוסיפים צדק, אינם קובלים על הכפירה אלא מוסיפים אמונה, אינם קובלים על הבערות אלא מוסיפים חוכמה. זאת אומרת, הוא בא ואומר, גם אם אתה רואה מצב שהוא כביכול לא לרוחך, אל תדבר נגד, אלא תנסה לבוא ולהגיד מהי דעתך הטובה. מה יש ממך להגיד? למה? כי יכול להיות שלצד השני, כמו שראינו עם משל הבובה, או עם מאמר הדור, גם בדברים שאתה חושב שאולי הם רעים, יש בו המון המון טוב. חפש את הדברים הטובים האלה, אתה תביא טוב, חפש את הדברים הטובים, וככה יהיה אפשר ביחד לבנות. מה שנקרא... הוא כותב את זה בהרבה מקומות אחרים, לא כל האמת נמצאת רק אצלך. וזה קצת על המתינות. עכשיו אני אומר, מתוך זה הוא ההוגה הכי גדול היום של הציונות הדתית, והוא הוביל באיזשהו מהלך של להסתכל על הטוב, ולנסות ולחבר את הדברים. למה זה חשוב? בגלל הדבר הבא. ופה אנחנו ניכנס קצת, מה שנקרא, פה אני אשמח גם לשמוע אתכם קצת. האידיאולוגיה של הציונות הדתית מורכבת, משלושה עמודים מרכזיים שהם משולש שהוא אמור להיות שווה צלעות. זאת המטרה שלו שהוא יהיה שווה צלעות, ככה הוא נהגה גם על ידי הרב קוק וגם על ידי ממשיכי דרכו, ועד היום הוא שלושה זרועות שאנחנו מתעסקים איתם. יש עוד זרוע שהיא כרגע פחות חזקה, זרוע רביעית שהיא מעל שלושתם, אבל כרגע זה שלוש הזרועות האלה, ואחד זה נקרא תורת ישראל, ארץ ישראל ועם ישראל. מה שנקרא, אם תגידו את השלושה האלה, תצאו ידי חובתכם מול כל ציוני דתי. תורת ישראל, ארץ ישראל ועם ישראל. כשאנחנו מדברים על השלושה האלה, בעצם זה שלושה דברים שצריך כל הזמן לאזן ביניהם, בשביל להגיע למה שהעולמו של הציוני דתי, והאידיאולוגיה שלו מנחה אותו בחיים. אני אתן לכם, בואו ניקח דוגמה אחת. בסדר, אדם בוחר את מקום מגוריו. אדם מחליט איפה הוא רוצה לגור. אז מי רוצה לשתף אותי למה הוא החליט לגור איפה שהוא רוצה לגור? אם זה לא שיתוף קשה מדי.
אני מוכן להתחיל. כן, אני אשמח. אני חייתי הרבה שנים בחו"ל, ויש לי בכל רגע נתון את האפשרות גם לחיות שם. ולהגיד לך שיש משהו הגיוני בחיים שלי פה, אני לא יכול להגיד. אני רק יכול להגיד שהחיבור שלי לאדמה פה היא מעבר לכל דבר הגיוני, רציונלי, אקדמי, דעתי שיש. הוא פשוט קורה. כשאני פה אני מרגיש אחרת מאשר שאני מרגיש שם. ושוב, זה לא, אצלי זה לא נובע מדעת או מדברים מהסוג הזה, אבל אין לי ספק שהקיום שלי פה בארץ ישראל הוא חלק מאוד חשוב מהחיים שלי באופן כללי. אוקיי, אז אתה אומר, אתה החלטת לחיות בארץ ישראל, אבל בכלל, נגיד, מקום מגוריך, יש, מה הסיבות שדווקא, בארץ ישראל, אבל איפה ולמה דווקא? אז אני גר במודיעין. בתחילת הדרך זה היה מכיוון שחיפשתי מקום שהוא אמצע הדרך בין תל אביב לירושלים, כי חשבתי שזה קרוב לשתי המקומות, ואז גיליתי שהוא בעצם רחוק משתי המקומות, אבל זה כבר סיפור אחר, ואז קטי פה שורשים, כלומר הילדים שלי כבר היו בבתי ספר, לאשתי יש פה קליניקה, אז ברגע שאתה עושה את הדבר הזה כבר קשה לעזוב. אני מאוד אוהב את המקום שחי בו, גם ברמת הבניין, הדירה, אבל גם ברמת העיר. וזה גם משהו שגורם לקשיים בלעזוב. כל פעם שעולה לי הרעיון לעזוב וללכת למקום אחר, זה בעייתי. תודה על השיתוף. אני רק אגיד שיש בדיחה שרצה בציונות הדתית, יש הרבה מאוד מפרסמים כל מיני יישובים או דברים כאלה, ואז העניין זה לכתוב רק רבע שעה מירושלים, 20 דקות מתל אביב. אז לפעמים מסתבר שהדרך הטובה ביותר מירושלים לתל אביב עוברת דרך איזה יישוב בשומרון. כן, זה רק 40 דקות, זה נהדר, 35 דקות, זה מדהים. אבל מסתבר שזה לא בדיוק ככה. אני אגיד ככה, בדרך כלל, שוב, זה לא נוגע לכולם, אני עושה פה הכללות גסות, אבל כשאדם מהציונות הדתית מחפש או חושב, הוא בעצם רוצה להתחתן ועכשיו חושב איפה הוא הולך לגור, אז עומדים מסביבו הרבה הרבה לבטים, כולל מקום העבודה שלו וכולל מה שנקרא דתיים כבני אדם, זאת אומרת כל הדברים האלה אנחנו יודעים, אותו דבר, מחפש איפה יותר נעים לו לגור, מבחינת מזג אוויר, מבחינת מיקום, מבחינת מה כיף לו. עוד דבר שהוא רוצה זה איפה הילדים שלו, איפה יש לו מקום עבודה, דברים רגילים. אבל מעבר לזה יש עוד קומה, הקומה השנייה, ויש את זה בשתי סוגי התיישבות נקרא לזה, יש התיישבות של התנחלויות, מה שנקרא יהודה ושומרון, שזה ערך של מה שנקרא ארץ ישראל. מה זה ארץ ישראל? במובן הזה, יש משימה, ככה הציונות הדתית רואה את זה, יש משימה ליישב את ארץ ישראל, שוב, חלק מהחזון של הרב קוק, חלק מחזון ציוני, ממלכתי, יש איזושהי משימה ליישב חבלי ארץ שוממים, דרך אגב זה ברמת הגולן יכול להיות, או בנגב, או ביהודה ושומרון, והמקומות האלה, בגלל שצריך ליישב את ארץ ישראל, אנחנו נלך ונגור שם. דוגמה אחת שהייתה בשבועות האחרונים שהייתה בכלי התקשורת, יישוב בשם אביתר, במקום שנקרא צומת תפוח, מקום דרך אגב מאוד מאוד מרכזי בארץ, שמחבר בין הבקעה לירושלים, בין הבקעה, סליחה, לתל אביב, וזה מקום שהוא מחבר גם בין צפון לדרום, הוא ממש מאוד מאוד מרכזי, הוא נמצא ממש 10 דקות פה מהבית שלי. היה שם איזשהו פיגוע לפני הרבה שנים, אחד בשם אביתר בורובסקי, זכרו לברכה, ולאחרונה היה שם עוד פיגוע אחד, ועוד אדם שם נרצח, ומה שקרה, פשוט החליטו כמה חבר'ה לעלות למקום שם, להביא כמה קרוונים, ולהתחיל לבנות. והתחילו לבנות את המקום, והתחילו להגיע לשם משפחות, ואומרות, זה מאוד מאוד חשוב ליישב את ארץ ישראל, אז אנחנו הולכים ליישב את ארץ ישראל, למה בחרתם לגור פה? כי באנו ליישב את ארץ ישראל. זה נטו, זה אידיאל, למה הם באים לגור? לא נוח שם, לא היה שם מים, לא חשמל, היו שם הפגנות נוראיות של ערבי הסביבה שגרים במקום מסביב, ובמשך שבועיים, במשך כל יום הם הבעירו אלפי צמיגים שיצרו מין מסך עשן על היישוב, שאי אפשר היה לנשום שם או ללכת שם או לחיות שם בכלל, ובכל זאת אנשים נשארו, למה? כן, את ישראל, זאת אומרת זה איזשהו אידיאל. הדבר השני, יכול להיות שדתי יגור באיזשהו יישוב במרכז הארץ, במשהו שנקרא גרעין תורני. מה זה גרעין תורני? הוא אומר, אני רוצה ללכת ולגור במקום שבו אני תורם לסביבה
בעצם המגורים שלי, בעצם הפעילות שלי, הוא גם ילך והוא בדרך כלל יהיה שם איזשהו איש חינוך, או שהוא יהיה, נגיד, לדוגמה, יש גרעין תורני בהרצליה, אני גרתי בהרצליה, לא בגרעין תורני, סתם, פשוט כי ההורים שלי גרו בהרצליה. ויש בהרצליה גרעין תורני, זה אנשים שהם באים ואומרים, אנחנו באים להשפיע על הסביבה. יש גרעינים תורניים גם בערים מעורבות של יהודים וערבים, כמו לדוגמה בלוד, וברמלה, ובאקו, וביפו, ובכל מיני מקומות כאלה. והמטרה היא להשפיע על הסביבה באספקטים שונים, זה יכול להיות חינוכיים, זה יכול להיות לאומיים. אז כשדתי לאומי בוחר את מקום המגורים שלו, תדעו לכם שגם זה יושב לו איפשהו במוח. זאת אומרת, זה חלק מהעניין, כי האידיאולוגיה של הציונות הדתית היא עם ישראל, ארץ ישראל ותורת ישראל. אז הוא רוצה לגור בגרעין תורני, כי הוא רוצה להיות ביחד עם עם ישראל, להשפיע או להיות גם חלק, זה גם חשוב לו. הוא רוצה לגור בארץ ישראל, ואיך זה? תורת ישראל, הוא בדרך כלל יגור בתוך איזושהי קהילה של ציונות דתית. הוא רוצה לגור ביחד עם מקומות, עם אנשים שדומים לו, עם מקום שהוא יכול למצוא חינוך שמאוד מאוד מתאים לילדים שלו, שזה נקרא, מה שנקרא תורה, בית כנסת שהוא מתחבר אליו, קהילה, כי שלושת האספקטים האלה חשובים. אז זה סתם, נתתי פה דוגמה אחת של מקום מגורים. אבל אני יכול לתת את זה באלף ואחת דברים, אם זה בקריאת שם לילדים, ואם זה במציאת מקום עבודה. אני אתן לכם דוגמה קטנה, מה שנקרא כולנו פה ביחד, זה אומנם זה מוקלט, אבל הרבה פעמים כשאני רוצה לשכנע אנשים מהציבור הדתי-לאומי להגיע ללמוד באונו, אני גם אומר להם גם מה האידיאל שמאחורי הלימודים האלה. יש, כאילו, כי הוא רוצה ללמוד, יש גם אידיאל גדול. עכשיו האידיאל הזה, כלומר, לכולם יש אידיאלים, אני לא אומר שרק לציונות דתית יש אידיאלים, אבל אני מראה לו את האידיאל התורני שמאחורי הדבר. יש אידיאל דתי, תורני, מאחורי מה שאתה רוצה לעשות, ולכן זה יותר יגרום לך להגיע, כי שלוש האידיאלים האלה הם נמצאים. בתוך האידיאלים האלה, ותנה פה אני אכנס גם זה, בגלל האיזונים ביניהם, הרבה פעמים יש מחלוקות. לדוגמה, מה יקרה אם אנחנו עכשיו ניקח סוגיה כמו להטאבים? בסדר? אני בכוונה נוגע בנקודה מאוד מאוד רגישה. אני מייצא, אני לא מכיר ולא יודע ולא טוב בזה. אם יש פה מישהו כזה, אז אני לא דן אישית אף אחד ולא מדבר עכשיו אישית על אף אחד, אלא אני רוצה לדבר על זה באופן כללי. אז אם אני הולך על הכיוון של ארץ ישראל כרגע מחוץ למשוואה, בסדר, נשים את זה בצד, אבל אם אני רוצה תורת ישראל מול עם ישראל, אז לפי תורת ישראל, לא, זה אסור. בסדר? הוא אסור בזה. ואם נגיד לחברה חרדית, ויש שם אדם שהוא מצהיר על עצמו כאדם, שזאת אלה העדפות המיניות שלו, וזו המשפחה שהוא רוצה להקים, וככה הוא רוצה לחיות את חייו, אז בחברה החרדית בדרך כלל הוא יוצא מחוץ לחברה. זאת אומרת, תגיד לו, אוקיי, זה מה שאתה רוצה, אבל בחוץ, לא לידינו, לא איתנו. מה יקרה בחברה ציונית דתית? אז זה מתחלק, כמובן, בין דתיים יותר ליברליים לדתיים יותר תורנים, אבל יש אנשים שיגידו, רגע, הערך פה של עם ישראל יותר חשוב, זאת אומרת, הערך של הביחד הוא הרבה הרבה יותר חשוב. ובגלל שהערך של הביחד הוא חשוב, אז אפילו שהוא ככה, ואפילו שזה מה שהעדפה שלו בחיים, יכול להיות שאני לא מסכים איתו, אבל זה לא עניין בכלל, אלא אני חי איתו ביחד, אני רוצה לחיות איתו ביחד, כי הוא חלק, כי אנחנו עם ישראל, כי המטרה היא לחיות יחד. זה דוגמה. תחבורה ציבורית בשבת. תחבורה ציבורית בשבת, יש להגידו, תראו, תורת ישראל, עושה את הדבר הזה, אסור בשבת. זה גם ערך קצת של ארץ ישראל. למה? כי ארץ ישראל זה לא רק הארץ הפיזית, אלא זה גם המדינה שמקימים בארץ. והמדינה שמקימים בארץ, היא צריכה להיות, לפי הדעה הזאת, מדינה יהודית. אבל מצד שני, יש פה את הערך של עם ישראל. גם העם עצמו, הוא רוצה משהו אחר. זאת אומרת, אולי אנשים רוצים זכותם. אני אומר את זה, דוגמה באריאל פה. הרוב פה, כמו שאמרנו, הם אנשים חילונים. אני אפילו לא יודע הם חילונים. יכול להיות שחלק פה, מה שנקרא, הם פרוטסטנטים. אני באמת לא יודע. זאת אומרת, חילונים בהכרח. אבל והמשפחות שלהם נמצאות בפתח תקווה, או הם רוצים לנסוע לים בשבת. אין דרך לצאת מאריאל, אם אין לך רכב. זאת אומרת, זה סוגיה קשה. כן, מצד אחד התורה אומרת ככה, מצד עוד צד, אני רוצה שתהיה פה מדינה יהודית, זה ערך של ארץ ישראל, מצד שני יש פה איזשהו ערך שאני רוצה גם שתחבר לעם ישראל. ויש פה עוד הרבה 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 נקודות כאלה, של איך מאזנים בין שלוש הדברים האלה. הצלע הרביעית זה בין עם ישראל לעמים, אבל זה פחות כרגע מעשי גם את הציונות הדתית. יש רבנים שמתעסקים בזה מאוד, אבל כרגע זה פחות נוכח. שלוש הזרועות האלה... אפשר שאלה? כן, תנו. כשרב קוק אז אמר את הדבר הזה, שיהודים צריכים לבוא לארץ ישראל,
הוא לקח בחשבון שיש פה, מה התנאים של המקום הזה מבחינה תרבותית, מבחינה, משאר הבחינות, או שפשוט, זה מה שצריך לעשות וזהו. אז אני אגיד רגע, הרב קוק היה הוגה עצום, זאת אומרת, הוא היה, אם הוא היה לצורך העניין פילוסוף או משהו כזה, אז היום היו מצטטים אותו בעל כל מקום ואתר, הבעיה שלו מה שנקרא שהוא דתי, ולכן הוא דתי, כמו שאמרנו, לא כבני אדם, אז הוא רק דתי, הדברים שהוא אומר דתיים, אבל הוא היה פילוסוף עצום, הוא לקח בחשבון את כל הצדדים הכי קטנים שאת יכולה לדמיין והכי גדולים שאת יכולה לדמיין, על עצם זה שכן, יש פה עוד אנשים, ויש פה, יש גם עמים אחרים, ויש כל מיני, לדוגמה, רובד של חקלאות, איך מקימים עכשיו חקלאות מחדש, או את כל הדברים שהיו פה ביחד, אבל הוא דיבר מעל כל זה. זאת אומרת, הוא לא התייחס על זה באופן ישיר, אלא הוא דיבר על הדברים באידיאל שלהם. הוא דיבר על הדברים מאוד מאוד באוויר. היום הרבה מהמחלוקות של הציונות הדתית זה למה הרב קוק התכוון. זאת אומרת, האם מה שהוא אמר זה מוביל אותי פרקטית לעשות ככה או פרקטית לעשות אחרת? יכול להיות שעשרה אנשים יכירו את הרב קוק וכל אחד יבין אותו אחרת. בסדר? זאת אומרת, כל אחד יבין לקחת את זה לכיוון אחר. יש רב שאני מאוד מעריך ואוהב, קוראים לו הרב אורי שרקי, הוא לימד פעם פסקה של הרב קוק, והוא הסביר אותה בשלוש דרכים, בדרך חילונית, בדרך דתית ובדרך חרדית. זאת אומרת, אפשר לקחת את הדברים שלו להרבה כיוונים. כן, הוא חשב על מה שהיה פה, הוא ראה את מה שהיה פה, הוא הכיר. דרך אגב, אותו דבר אפשר לשאול גם על הרצל. אפשר לשאול גם על הרבה אחרים, רבים של הציונות. כן, הרצל בספר שלו אלט נוילנד, שהוא כותב, זה לא על הרצל, אבל אני אגיד את זה בסוגריים, הרצל בספר שלו אלט נוילנד, שהוא כותב על הערבים, הוא היה בטוח שהם יקבלו אותנו בשמחה, בססון, בתופים ומחולות, ויהיה פה שמחה, והכל יהיה טוב וכיף, והם יבואו איתנו, בפרק האחרון, הם יבואו איתנו לבית המקדש ביחד. בסדר, זאת אומרת, ככה הרצל ראה את זה, כשהכהן הגדול לבוש זהב ומדבר גרמנית. אבל זה חזון אחר לגמרי, כן, הם ראו את המציאות אחרת, זה שונה ממה שאנחנו מכירים אותה היום. הרב קוק, אני קורא לזה, דיבר מעל כל זה. הוא לא דיבר בהכרח לתוך הפרקטיקה, אלא הוא נכנס לשורש של הדברים והתעסק איתם. לדוגמה, יש לו פסקה, הוא קורא לזה, הפסקה הראשונה שלו בספר שנקרא מידות הראייה, והמידה הראשונה היא מידת אהבה, והוא כותב, אהבה צריכה להיות בלב לכל. זאת הפסקה שלו. צריך לאהוב את הכל. אחר כך זה מתפרט לפרטי פרטים, לאהבת העולם ואהבת האדם ואהבת הישראל, וזה לאט לאט מתפרט, אבל האהבה צריכה להיות בלב לכל. קודם כל, משפט, כאילו, אז מה ניקח את זה? שאנחנו אפשר לאהוב כל אחד בכל דרך וכל זה? שוב, זה, בשורש זה כן, בשורש אני אוהב את כולם וכולם אוהבים את הכל ו-peace and love. אבל כשזה מתפרט, זה תמיד נראה קצת אחרת. אז כן, הרב קוק דיבר, אני קורא לזה, מעל כל הדברים האלה. מאוד מעניין האמת להביא דברים שלו, אבל זה לא שיעור על הרב קוק, זה שיעור על הציונות הדתית בכללה. האמת שאני לא רוצה להאריך, אז אנחנו תכף גם צריכים לסיים וגם להשאיר קצת זמן לשאלות, אז אני אמשיך עוד קצת. התלבטתי אם לדבר על ההשתלשלות והדרך שעברה הציונות הדתית, כי הציונות הדתית כמו שההורים שלי מכירים אותה, וכמו שאנשים אולי יותר מבוגרים מכירים אותה, והציונות הדתית של היום לא נראים אותו דבר. צריך לומר את זה, זה בכלל לא אותו דבר. בעבר הציונות הדתית הייתה מאוד מאוד מתונה, כמו שטני אמרה, בכל הדברים. היא הייתה, בגלל שהיא הייתה גשר, אז היא הייתה מתונה מבחינה מדינית. לדוגמה, המפד"ל התנגדה ליציאה למלחמה במלחמת ששת הימים. ממש התנגדה. היא הלכה לרבין ושכנעה אותו לא לצאת למלחמה. המפד"ל אף פעם לא דרשה תיקים מאוד בכירים בממשלה, היא דרשה תמיד תיקים מאוד מאוד פר וכאלה קטנים, כי הם לא רצו להיכנס לנקודות מחלוקת, הם רצו בעיקר, מה שנקרא, להיות שם ולא להיות שם. המפד"ל כמעט ולא נאבקו על דברים, וכל זה עד 1967 אחרי מלחמת ששת הימים, מתחילה להתעורר איזושהי תנועה מאוד מאוד גדולה, תחת הנהגתו של הבן של הרב קוק, הרב צבי יהודה כהן קוק, ובעצם הוא בישיבה שנקראת ישיבת מרכז הרב, מגדל את הדור הבא של מנהיגי הציבור, של הרבנים,
שלוקחים את הציונות הדתית למקום אחר ממה שהיא הייתה. למקום שבו היא מרימה ראש בכל התחומים. מרימה ראש גם בתחום המדיני, גם בתחום הדתי, בסדר? גם בתחום החברתי. זאת אומרת, לכל מקום, הציונות הדתית עד אז הייתה מאוד מאוד פרווה, ומאז היא בעצם, נקרא לזה, יש שיגידו עולה קומה, יש שיגידו לוקחת למקום אחר, והיא משתנה, היא משתנה לגמרי. כמו שאתם יכולים לראות, רוב הרבנים שנמצאים בתמונה, שהם מה שנקרא זקני השבט, שהם התלמידים הראשונים של הרב ציודה, כולם לבושים ונראים כמו מה? כמו חרדים. כן? הלבוש שלהם הוא מאוד אשכנזי חרדי. גם אם נשים לב, כולם הם אשכנזים. כן, גם זה חשוב. כי זה סוציולוגית, הציונות הדתית היא מאוד מאוד אשכנזית, והיא מה שנקרא מאוד מאוד מחוברת או יוצאת מתוך העולם החרדי, ונמצאת באיזשהו מקום אחר. עכשיו פה אני בדיוק אני רוצה לדבר על הגם וגם רגע. כן. אפשר להעיר רגע? כן. אני חושבת שהציונות הדתית זה לא שהיא יצאה דווקא מהחרדים, זה פשוט תנועת הישיבות שהייתה באירופה, עוד לפני כן לא היה כל כך הגדרה של חרדי או ציוני דתי, ואז החלוקה הייתה יותר בישראל. אז באופן טבעי כולם היו לבושים בלבוש אירופאי וכזה. זה נכון, ולא נכון, כי נסביר למה ספציפית פה אני אומר כן חרדי, כי החבר'ה האלה שאנחנו רואים פה, רובם לא למדו בישיבות תיכוניות של הציונות הדתית, אלא למדו בישיבות שהן חרדיות, ואז עברו לישיבה של הרב צבי יהודה. זאת אומרת, הרבנים או מורי הדרך, הם התחילו את הדרך שלהם בתוך משהו שהוא היה יותר חרדי. נכון, את צודקת שזה הלבוש הוא לאו דווקא מוגדר כחרדי, אלא מוגדר יותר כאירופאי. אבל במובן הזה הם כן, הלבוש שלהם דווקא כן מעיד על מאיפה הם הגיעו. במובן הזה אני רוצה רגע לסגור את זה. הציונות הדתית, כמו שאמרנו, עומדת על שלושה עמודים, על עמוד תורת ישראל, ארץ ישראל ועם ישראל. ומה שהתפתח מאוד מאוד בשנים האחרונות זה הנושא הזה של תורת ישראל. אם ב-1967 היו משהו כמו שבע ישיבות שהכילו סכום מסוים של אנשים, רוב האנשים בכיתה, בסוף כיתה י' ב' היו הולכים לצבא, ורק חלק כמו אתה הולך לישיבות, ובישיבות גם כן זה היה חצי כזה, לא כל כך הלכו לישיבות בצורה כזאת של דרך חיים. היום אפשר להגיד שמעל 90% מבוגרי הציונות הדתית, מבוגרי החינוך הממלכתי דתי של הציונות הדתית, הולכים לישיבות, או למכינות גם צבאיות. זאת אומרת, יש פה מהפך מדהים, זאת אומרת, כולם הולכים לישיבות האלה. והסיבה היא שהיום יש, באמת כמו שמענו, איזושהי עליית קומה, אם בעבר הם היו מאוד מאוד פרווה, ובעבר זה היה מה שנקרא אפילו הרבה מאוד אחוזי חילון מסוימים, אז היום כבר יש איזשהו איזון מסוים, יש דרך עוד מעט דתל"שים, אבל כרגע מה שנקרא יש איזשהו איזון מסוים, והרבה מאוד מבוגרי הציונות הולכים לישיבות, מי שחד עין, חדות העין, שמו לב יש פה גם ישיבה לבנות, שנקרא מדרשה, זה נראה אותו דבר, כן, זה התמונה הזאת, זה אולי נראה אותו דבר, אבל זה מדרשה לבנות. הישיבות של הציונות הדתית גם אולי מסביב נראות אותו דבר, אבל האידיאולוגיה, דוגמה בין הישיבה שנמצאת פה, ישיבת מרכז הרב, לישיבה שנמצאת פה, שהיא ישיבת הר המור, או לישיבה שנמצאת פה, ישיבת ירוחם, או לישיבה פה, או למדרשת האלה, כרחוק מזרח ממערב. זאת אומרת, יש הבדל עצום בין הישיבות האלה, בין הקווי מחשבה שלהם. אני צריך לחלק את זה בצורה מסוימת, ואני ממש תכף מסיים, אז יש כאלה שהם נקרא לזה, הם יותר ליברליים, ויש כאלה שהם יותר ליברליים וממלכתיים, יש כאלה שהם לא ליברליים, אבל מאוד מאוד ממלכתיים, זאת אומרת מאוד מאוד מאמינים במדינה, יש כאלה שהם לא ליברליים והם לא ממלכתיים, שזה לצורך העניין, אם אני רוצה ללכת לטייפקאסט, זה בן גביר, בסדר? והאזור שלו יותר, וזה הישיבות, למה הסרתי דווקא את הישיבות? כי הם המקור לכל הדברים האלה, זאת אומרת, בסופו של דבר אדם לומד כמה שנים בישיבה, הוא ממלא את עולם התוכן שלו, את עולם האידיאולוגי שלו, ואיתו הוא יוצא אל החיים. כשהוא יוצא אל החיים מתוך העולם של ישיבה, אז הרבה מאוד דברים שהוא למד בישיבה נמצאים אצלו כאיזה שהם תובנות, כאיזה שהם הבניות, שהוא אותם הוא למד, זה מה שהוא מאמין, ועם זה עכשיו הוא הולך בחיים שלו. כמובן שככל שהוא נפגש עם יותר דברים, הוא משתנה, הוא
משנה קצת החיים שלו, מעמד הרבנים בציונות הדתית לא מעמד קובע. זאת אומרת, אם אדם עכשיו יבוא ויגיד, אני, מה שהרב אמר אני עושה, זה כמעט לא קיים בציונות הדתית. כן, בואו נבדיל רגע מעולם החרדי, אין ציות עיוור לרבנים. אין דבר כזה, כמעט, שוב, זה נמצא מאוד מאוד בשוליים. ומה שמאפיין את הציונות הדתית, אבל זה כן שיש איזו קריאת כיוון. זאת אומרת, הישיבות נותנות איזושהי תנופה, איזושהי קריאת כיוון, איזשהו עולם תוכן, ומתוך זה אנחנו מתקדמים. אני רוצה לסיים את המצגת הזאת בתמונה, מה שנקרא קולאז' של מגוון דמויות בציונות הדתית. מישהו שאל אותי למה שמתי פה, מישהו שאל את זה קודם, למה שמתי את, יש פה השרה, פנינה תמנו שטה, שדרך אגב היא גם בוגרת של הקריה האקדמית אונו. היא בוגרת של הציונות הדתית. יש פה גם את גילה גמליאל, גם היא בוגרת של הקריה האקדמית אונו, וגם היא בוגרת של הציונות הדתית. סמוטריץ' דרך אגב גם הוא בוגר של הקריה האקדמית אונו, ועוד כמה שנמצאים פה, אבל כרגע לא נפרט. ובעצם אפשר לראות פה מגוון ספקטרום מאוד מאוד רחב של אנשים, שקשה לי לומר מה מאחד את כולם, מלבד זה שהם מגדירים את עצמם ציונות דתית. בסדר? זאת אומרת, האנשים שנמצאים פה, כולם, חלק, יש פה שניים או שלושה שזיכרונם לברכה, אבל בעצם שכל אלה מגדירים את עצמם ציונות דתית, אבל לפעמים אין ביניהם שום קשר. אם אני צריך לקחת שתי דמויות לדוגמה, זאת בתיה כהנא דרור, היא טוענת רבנית מה שנקרא, ופעילה לזכויות נשים, מאוד מאוד בצד הליברלי, וזה הרב צבי ישראל טאו, שהוא נמצא בצד השני של המתרס, לצורך העניין הוא יותר קרוב לעולם החרדי, והיא אם תרצו יותר קרובה לעולם החילוני. ובכל זאת הם איכשהו עדיין חלק מאותו מגזר. עוד משהו באמת, וזה אני מסיים, לציונות הדתית יש, לציונות הדתית קטנה הזאת של ה-11% במדינה, יש ארבע תנועות נוער שונות, שכל אחת מהן יש לה פן קצת אחר, מבחינה תורנית, מבחינה לאומית, יש לה ארבע מפלגות מאובחנות, שזה ימינה, הציונות הדתית, שזה מפלגת נועם ומפלגת עוצמה יהודית, והארבע מפלגות האלה המאובחנות, יש עוד נציגים ציונים דתיים בכל מפלגה אחרת, בכל מפלגה ציונית אחרת יש נציגים של הציונות הדתית, כן, תכירו, יש את אלעזר שטרן ויש עתיד, ויש כמו שאמרנו פנינה תמנו שטה וגילה גמליאל, כמובן בליכוד יש הרבה ציונות דתית, בש"ס יש חבר'ה שגדלו בציונות הדתית, אגודת ישראל הם לא ציונים, אני לא מכניס אותם לתוך המשוואה, ויש בעצם כל המפלגות הציוניות, יש נציגים של הציונות הדתית, בין אם זה לשעבר או בין אם זה לשהווה, וכל אחד מהם אומר, אני מייצג את הציונות הדתית, כן? כמובן. יש לנו אלפי מוסדות חינוך, סליחה, לא אלפי, יש מאות מוסדות חינוך שונים, שכל אחד מהם טוען שהוא הציונות הדתית, ויכול להיות שהם מאוד מאוד שונים. ובעצם אני רוצה לסיים בדבר הזה, שאולי הציונות הדתית, אולי מגזר אחד, אולי מסתכלים עלינו בחוץ כמגזר אחד, אבל באמת היום מאוד מאוד קשה לומר מה מאחד את הציונות הדתית. ובגלל שמאוד קשה לומר מה מאחד אותה, ומה מה הגדרה שלה באמת, מה מקדישים יותר, את עם ישראל, ארץ ישראל או תורת ישראל, האם את השלושה ביחד, האם לוקחים רק שניים מתוך שלושה, באיזה תמהיל בדיוק לוקחים את זה, לאיזה רבנים מקשיבים, מי הרבנים המובילים, האם רבנים בכלל צריכים להוביל, האם אנשים אחרים, האם הכיוון שעכשיו לצורך העניין, שימו לב, וזה נתון מעניין, ראש הממשלה היום הוא דתי, חובש כיפה סרוגה מרעננה, הילדים שלו לומדים במוסדות של הציונות הדתית, הוא עצמו למד במוסדות של הציונות הדתית, אני מכיר אותו אישית, אז הוא אדם מאוד מאוד ציוני דתי גם באידיאולוגיה שלו, ובכל זאת, לפי הסקרים שאני ראיתי, לפי הרבה דברים, רוב הציבור הדתי-לאומי לא מרוצה ממנו, לא רוצה אותו. וזה משהו שהוא מאוד מאוד מעניין, הנה, כבר הגעתם למקום שבו רציתם, הגעתם למקום, יש ציוני דתי, הנה, אחד משלנו כביכול, ובכל זאת, הוא לא אחד משלנו, כי אנחנו חולקים עליו, או כי אנחנו לא מסכימים איתו, או כל מיני דברים כאלה. וזה באמת האתגר הגדול של האם הציונות הדתית זה עדיין מגזר אחד. וזהו, בשאלה הזאת אני מסיים. זה מדהים, זה הזכיר לי פאזל, אני גם לאורך כל המפגש שדיברת על כל מיני נושאים, ושעם יהודי היה מפוזר בכל העולם, וכולם באו לפה כמו חלקי פאזל, אבל עדיין לא מצליחים להרכיב אותו.
אז יכול להיות שזה לא פאזל אחד, זה כמו שאני זוכרת לילדים, הייתי קונה קופסת פאזלים, ולא היה שם פאזל אחד, אלא היו שניים, או שלושה, או ארבעה. אז הילד לא היה מבין למה זה לא מתחבר לו. אז יכול להיות שארץ ישראל, זה אי אפשר להגיד שזה משהו אחד, וגם על ציונות הדתית אי אפשר להגיד שזה פאזל אחד. יכול להיות שזה כמה, וזה בסדר. נועם. יכול להיות שהניסיון הזה לאחד את כולם תחת אותו פאזל, זה מה שגורם להתנגדות, לפיצול הזה. יכול להיות שאם לתת קהילות, שכל קהילה יש לה את האוטונומיה שלה, אבל כולנו בארץ ישראל, יכול להיות שזה הפתרון. אני מסכים, תני, רגע, תכף אני גם אתן לטלי להגיב, אני רק אגיד שברגע שאבל שאת מפצלת, אני אקחי לדוגמה את היום את הציבור החרדי. אם היה פה מישהו שמעביר הרצאה לציבור החרדי, אז אני מבטיח לך שהוא פי 40 יותר מפוצל מהציבור הדתי-לאומי. בסדר? יש שם פיצולים שאי אפשר לדמיין בכלל ברמה שלא מתחתנים אחד עם השני בכל מיני קהילות. בסדר? ברמה שלא מדברים אחד עם השני, ברמה שיש... ואין שם, חוץ מממש לאחרונה, שהתחיל איזשהו פיצול פוליטי בין שני פלגים, שנקרא עץ ואגודה. זה שני פלגים שהתחילו בירושלים, אבל אין שם כמעט פיצול פוליטי. זאת אומרת, יש להם מפלגה אחת שהיא מורכבת בעצם מחסידים וליטאים, אבל הם יודעים להסתדר מהבחינה הפוליטית. למה? כי הם יודעים שבשביל להשיג הישגים פוליטיים צריך להתאחד, והם מתאחדים בשביל שהם יוכלו להשיג הישגים פוליטיים. לעומת זאת, בציבור הדתי-לאומי מתפלגים בשביל לנסות להשיג הישגים פוליטיים, וזה דבר מאוד מעניין, כי זה לא מצליח. אם אתה אומר באמת שכל אחד ייקח את הנישה שלו ויהיה, אז באמת אולי יהיה מאוד מאוד קשה לקדם נושאים כמו לדוגמה חינוך, כמו התיישבות, כמו דברים כאלה, שאם הציבור הדתי-לאומי רוצה לקחת אותם כדגל שלא, אבל הוא רוצה לקדם אותם, אז היה אפשר לקדם אותם ביחד, אבל מה שנקרא היום זה לא הולך, אז הדגלים האלה באמת הם לא מקודמים. אפשר לומר שהדברים היום שעצינו את רוצה לקדם, הם כולם די תקועים. טלי, רצית לשאול משהו, לא שכחת כבר. לא שכחתי בכלל. רציתי לשאול אותך לגבי הנושא של הישיבות, שאתה מדבר שיש המון נהירה לישיבות, אני יודעת שחלק מזה זה גם, בגלל שיש גם כן המון פרסטיג' סביב הישיבות, קצת מזכיר טיפה, מה שנקרא קצת קולג', הרי אתה לא מתקבל לכל ישיבה, וישיבות שהן יותר אליטיסטיות מאחרות, ויש המון המון תכונות שקצת מזכירות טיפה את העולם החילוני באיזשהו מקום. ומעניין אותי לדעת, האם באמת שם נשמר הנושא הזה של, באמת כמו שאתה מדבר, החזון הזה, או שדברים משתנים, ואיך בעצם הילדים שלך, ואיך אתה רואה את זה בעתיד, זאת אומרת, אם אתה רואה איזשהו שינוי בקשר הזה, כי מן הסתם השנים עוברות, ואני מניחה שדברים מתרופפים, ויש יותר הומוגניות, אז מעניין אותי לשמוע את דעתך. האם הישיבות זה באמת, כמו שאתה אומר, הנושא של האמונה, וזה באמת חדור, או שיש בזה גם כן המון, אתה יודע, ההורים לוקחים את הילד לישיבה הכי, מה שנקרא, פרסטיג' שיש, ושיתקדם אחר כך ויגיע גם לחברות הייטק גבוהות וכולי וכולי. רק להבין את העולם הזה. אז שאלת שאלה מצוינת, טלי, שהיא מה שנקרא, ותיארת את העולם החרדי. כי העולם החרדי הוא בדיוק שם, זאת אומרת, יש מה שנקרא יוקרה. הוא יתקבל לישיבה הזאת והזאת, אז הוא יקבל שידוך ממעמד מסוים, כן? ואם הוא ילך לישיבה אחרת, אז הוא יקבל שידוך אחר. ויש ישיבות לאנשים שהם יותר מתקשים, ומה שנקרא פחות טוב להם זה. לעומת זאת, בציונות הדתית, אני לא מכיר כמעט אף אדם שלא יתקבל לאיזושהי ישיבה שהוא רצה להתקבל אליה. כמובן, יש הבדלים בין הישיבות באידיאולוגיות. אני בספק שוב עד כמה אדם שיצא כרגע מהתיכון, מהישיבה התיכונית שלו, מכל מקום, יודע באמת להבדיל בין האידיאולוגיות, ואז לפי זה הוא גם בוחר ישיבה. בדרך כלל בוחרים ישיבה לפי מה שיש מה שנקרא שבוע ישיבה, הולכים, בודקים, נמצאים שם כמה, שלושה, ארבעה ימים, מדברים עם הרם, נכנסים קצת לשיעורים, ואז לפי זה בוחרים מה אני, אם אני אהיה בישיבה הזאת או שאני אלך לישיבה אחרת. אבל בגדול ההבדל בין הישיבות הוא לא יוקרה, והוא לא מעמד, אלא ההבדל בין הישיבות היום הוא אידיאולוגי. יש הבדל מאוד גדול אידיאולוגי, יש ישיבות שנקראות ישיבות הר המור, ישיבות הקו, זה נקרא, יש להם איזשהו אג'נדה מאוד מאוד ברורה, היום האג'נדה שלהם לדוגמה זה מלחמה בפוסט-מודרניזם. זה העניין, להילחם בפוסט-מודרניזם, זה הם, אב הטיפוס שממנו הוקמה מפלגת נועם, וממנו מה שנקרא קמות הרבה הרבה תנועות,
נגד דברים פוסט-מודרניסטיים שמתרחשים במדינה, ויש ישיבה אחרת שנקראת ישיבת מרכז הרב, שדרך אגב ישיבת הר המור יצאה ממנה, היא בעצם נפלטה ממנה, היה פילוג גדול בגלל שנכנס סמינר הוראה למורים לתוך ישיבת מרכז הרב, ואלה שרצו להקים את הר המור אמרו שזה חלק מפוסט-מודרניזם, להכניס אקדמיה לתוך ישיבה. אז בכן ישיבת מרכז הרב היא ישיבה אחרת שמקימה דברים אחרים, ויש לה את הקו שלה שמתוכה יצאו ישיבות בית אל וישיבת הר ברכה ועוד ישיבות. יש ישיבות אחרות שנקראות ישיבות הגוש, של גוש ציון, שהתחילה בגוש ציון, והישיבות האלה הן באג'נדה יותר, נקרא לזה ליברלית, אירופאית, אפילו יש שם הרבה חוצניקים מבריטניה וארצות הברית, והן ישיבות שבדרך כלל מגדלות גם אנשים שהם נקרא לזה יותר ליברליים. יש ישיבות בצפון, ישיבת מעלות, שיש לה תורה משלה שנקרא תורת ארץ ישראל, ועוד ועוד אלף ואחת וריאציות שונות, שהיום יש מעל, תשימי לב, מעל 70 ישיבות. ואיך אתה רואה באמת את העתיד, את הילדים, איך אתם רואים את ההמשכיות של זה לאור כל העולם שמשתנה, ומן הסתם קורים המון דברים מסביב, המון אסונות טבע והמון דברים שלא מוסברים, וקורים כל כך הרבה דברים. איך הילדים לוקחים את זה, איך אתה רואה את העתיד, למשל? אני אגיד משהו, קודם כל הציונות הדתית, אנחנו, כמו שאמרתי, מחפשים הרבה פעמים את הגם וגם. אני גם עשיתי ישיבה וגם צבא, ואני גם לומד תורה וגם לומד באקדמיה, ואני גם עובד וגם גר במקום שאני אוהב לגור בו, וגם גר ביחד עם עם ישראל, והרבה גם וגם. אני רואה שהילדים שלי גם כנראה יעשו את הגם וגם הזה בדרך שלהם. זאת אומרת שאני לא יודע מה יהיה. יש לי, דיברתי פעם עם אשתי, שאמרנו מה אנחנו נעשה, נכון, יש תמיד את השאלה הזאת, אני עכשיו נגיד חזרתי מאוחר הביתה כשאני הייתי נער, הייתי דרך כלל נער כמו שאני עכשיו, חנון כזה, כשהייתי מגיע מאוחר הביתה, אז הרבה שקצת היו כועסים עליי, אז אמרתי, כשאני הורה, אני לא אכעס על הילדים שלי. אבל האתגר האמיתי, אמרתי עם אשתי, זה לא האתגר האמיתי, האתגר האמיתי זה לדעת להתמודד עם המציאות שבה הם יהיו, ואז לדעת איך להתנהג. זאת אומרת, יכול להיות שלחזור מאוחר בכלל לא יהיה אישו, יכול להיות שבכלל הבעיה תהיה שהם בכלל יישארו בבית, ואנחנו נרצה לדחוף אותם החוצה. זאת אומרת, זה, יכול להיות שזה יהיה האתגר, ואז מה עושים? אני לא יודע מה יהיה, מה שנקרא, לגבי הילדים שלי ולגבי הבנות שלי. אני חושב שאנחנו הולכים לקראת היום, יש מה שנקרא הקצנה של שתי הקצוות, יש צד אחד שהולך מאוד מאוד לצד ליברלי, מאוד מאוד מאוד, שאני מאוד לא מצליח להתחבר אליו, אני נקרא לזה כן בקשר עם אנשים וכן זה, אבל לא מצליח להתחבר אליו, ומצד שני הולכים להקצנה לצד השני, ואני, בכלל האג'נדה שלי, אני לא אמרתי את זה, אבל התחביב שלי היום זה אני חוקר, זה תחביב, וזה עוד לא שם זה, אבל אני חוקר את יהדות מרוקו, וחוקר את רבני מרוקו והתרבות המרוקאית בשירה ובפיוט ובספרות ובמנהגים, ואני חושב שיש איזשהו מודל אחר, מודל שהוא לא, אני קורא לזה ליברלי או אורתודוקסי או שמרני, אני חושב שיש מודל אחר שהוא מודל פשוט טבעי. והמודל הטבעי הזה זה מודל שהוא, אנחנו דתיים וגם מאמינים במדינה וגם הולכים לצבא וגם עובדים, והאידיאולוגיות הגדולות הן נמצאות ברקע, אבל הן לא הדבר המרכזי. ולשם אני גם מדריך את הבנות שלי, ולשם אני חותר. מה יהיה איתן? אני מקווה שכל אחת תמצא את הדרך שלה בחיים בצורה הכי טובה שיכולה להיות. אני רוצה לנסות להתחבר לדברים האחרונים שלך, וגם לדברים של הרב קוק. אתה דיברת על הרב קוק כפילוסוף, אני דרך אגב למדתי אותו בתואר ראשון בקורס בפילוסופיה. אז כן, לפחות בישראל מתייחסים אליו כפילוסוף, ואפילו כפילוסוף חשוב. המשפט המרכזי של הרב קוק הוא באמת אותו, לטעמי, זה אותו משפט ראשון של בלב אתה צריך לאהוב את הכל. כי אני הייתי בסדנה פעם, ואחרי איזה יומיים של סדנה, אחת מהמשתתפות ניגשה למנחה ושאלה אותו, תגיד לי, אתה אוהב אותי? הוא אומר, מה שראית לגבי, אתה אוהב אותי? הוא אומר, בוודאי שאני אוהב אותך, אני לא מכיר אותך מספיק בשביל לדעת אם אני מחבב אותך. ומה שהוא ניסה להגיד זה שאהבה זה דבר שהוא, אם אני מחבר את זה לדברים שלך, זה הדבר הכי טבעי בעולם. כלומר, אנחנו רוצים לצאת מנקודת מוצא שהחיבור בין כל האנשים בעולם הוא חיבור שהוא חיבור טבעי. לא רק בין ישראל, אלא בין ישראל לעמים גם, הוא חיבור שהוא חיבור טבעי. אבל זה לא אומר שאנחנו צריכים לחבב אחד, כי לכל אחד מאיתנו יש את הראייה שלו של הדברים, את התרבות שלו, את האמונות שלו, וברגע שאנחנו מכניסים את זה, אז אנחנו מתחילים להתחלק לשבטים, כמו שתמיד היינו, אנחנו עם של שבטים, אז זה שאנחנו חיים פה במדינת ישראל בתור שבטים, זה לא דבר
מפתיע אותי. אבל למרות זאת, אנחנו עדיין יכולים להיות מחוברים כולנו, גם כאנושות וגם כמדינת ישראל, דרך הנקודה הזאת של, של האהבה. ואני למשל, שאני רב מישהו שאני, שחשוב לי, כמו אשתי, כמו הילדים, כמו ההורים שלי, אני אצלי בראש, אני כל הזמן צריך להזכיר לעצמי, אבל אני אוהב אותם. אני רב איתם עכשיו, אבל אני אוהב אותם. והמחשבה הזאת היא מחשבה שמייצרת גם ריב ושיח, וחיים ברמה אחרת. אז לטעמי על המשפט הזה של הרב קוק אפשר לבנות תורה פילוסופית שלמה של, של איך אנשים צריכים בכלל להתקיים בכבוד הדדי ותרבות אחד לשני. הנה, לימדת אותנו עוד משהו. אני אגיד משהו רגע על זה, אני אאתגר את זה. מצד שני, הרב קוק מאוד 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 מדגיש את הלאומיות הישראלית. זאת אומרת, הוא מאוד מאוד מדגיש את הייחודיות של עם ישראל. יש שיגידו, ומה שנקרא, אני לא דן את האמירה הזאת, כי אני מבין אותה מהצד שלא רואה את כל הדברים של הרב קוק, יש שיגידו שזה מאוד גזעני. זה מאוד מאוד גזעני, עד כדי, דרך אגב, שאנשים כמו, אני לא רוצה להסתבך פה פוליטית, אבל אנשים בפוליטיקה מצד מסוים יבואו ויגידו, זה מזכיר לנו את תקופות אפלות מההיסטוריה, כן? שאתם מדברים על זה שעם ישראל הוא עם מיוחד. כבר שמענו אנשים אחרים שאמרו על העם שלהם שהוא מיוחד, ותראו מה הם עשו לעמים אחרים, ותראו מה הם עשו לנו. זה נשמע מאוד מאוד גזעני. אבל כשאני ממסגר את, את האמירה הזאת, שלפני זה שהאהבה צריכה להיות בלב לכל, אז זה שם את זה בפרספקטיבה אחרת לגמרי. זאת אומרת, הלאומיות שלי היא לא מתוך זה שאני עכשיו רוצה חלילה, כן? להשתלט על כולם, או להרוג את כולם, או להיות מעל כולם, אלא הלאומיות שלי היא בגלל שאני משני, ואני לא יכול, אדם, מה שנקרא, הוא יכול להגיד, אני רוצה לצאת מעצמי, הוא לא יכול, בסוף אנחנו בתוך עצמנו. נכון, קורס שלמדתי, אז לימדו את הרב קוק יחד עם פילוסוף איטלקי מהתקופה של אביב העמים באירופה של 1848, שנקרא מזיני. ומזיני, המשפט הראשון בתזה שלו, אומר, חובתו הראשונה של האדם היא לאנושות. אבל האנושות זה דבר כזה גדול, שהדרך של האדם לשרת את האנושות, זה על ידי התחייבותו למדינה שלו. כלומר, ההתחייבות למדינה, ללאום במקרה שלנו, היא התחייבות שלא חייבת לסתור את ההתחייבות שלנו להיות חלק גם מהמין האנושי. ואני חושב שזה הנקודה. הנקודה היא שברגע שבאותם משטרים אפלים שדיברת עליהם, הלכו על הלאום, הלכו על הלאום מתוך פסילה של האחרים. בעוד שאני, מתוך קריאה לפחות שלוש פעמים שכל דבר שהרב קוק כתב, יכול להגיד שאני לא מאמין שהוא חשב כך. אני לגמרי מאמין שכמו מזיני, הוא חשב על האנושות קודם כל, ועל זה שאנחנו בתור כאלה שנולדנו יהודים, הדרך שלנו לשרת את האנושות כולה, היא דרך המחויבות שלנו גם לדת, גם ללאום וגם לעם. וגם להאמין, כי אתה באמת הזכרת את הרגל הרביעית הזאת, שהוא דיבר עליה הרבה, ושהיום כמעט ולא מזכירים אותה בכלל, ושלטעמי היא מראה בדיוק את ההתייחסות שלו למושג הגדול יותר, שנקרא אנושות, כי באמונה הדתית, גם היהודית, אנחנו כולנו נבראנו על ידי אלוהים. עם ישראל לא, הוא לא העם היחידי שנברא על ידי אלוהים, וההפך, הוא אולי העם שלקח עליו יותר, אבל הוא לא, בוודאי לא היחידי. הוא גם האמין מאוד בשבע מצוות בני נוח, שזה סיפור אחר לגמרי, שזה מאוד מעניין, ויכול להסביר למה אנחנו נתפסים כגזענים בגיור, ואנשים לא מבינים את זה הרבה פעמים. אז יש פה, אני חושב שהמעיין הנובע של הציונות הדתית של הרב קוק, האבא, הוא מעיין נובע כל כך חזק ואיתן וטהור ועוצמתי, שגם בחילוניות שלנו פה בישראל, אנחנו מקבלים כמובן מאליו את העקרונות המנחים האלה. לפחות אני בתור בן אדם חילוני לא מאמין בכלל. הבעיה היא תמיד בדור הבא, הבעיה היא תמיד בדור שבא אחרי זה, הבעיה היא תמיד בתרגום, הבעיה היא תמיד בעצם בהבדל הזה בין לאהוב לבין לחבב, וכשאנחנו חיים עם מישהו, אז לחבב הופך להיות העיקר, ואנחנו שוכחים את החלק של הלאהוב. כן, יאללה, הזכרת את זה, זה גם חלק מהותי, ניגע פה אולי בנקודה באמת קצת, לא יודע, זה כואב את אני מה שכם נסה להעיר קצת פה את העניין, אני גם שתכף צריך לסיים, כי אנחנו כבר הרבה זמן פה.
אחת הנקודות המרכזיות אצלו, שבסופו של דבר, כל הדברים האלה נובעים, כמו האהבה, כמו ארץ ישראל, כמו בכלל כל הדברים שמתרחשים, מקורם בסופו של דבר באיזושהי אמונה באלוהים. זאת אומרת, כי אם היינו רק בני אדם פה, אז לכאורה, אם אני בן אדם והוא בן אדם, אני תופס לו מקום והוא תופס לי מקום, ואז אנחנו צריכים להילחם. אבל אם כולנו נברנו מישות, נקרא לזה שמימית אחת, וכולנו בסופו של דבר יציר כפיו שלו, אז אני לא יכול להיות מעליך או יותר ממך, או זה, כי בסופו של דבר יש אותו. איפה זה כן מתנגש? איפה שהוא ציווה משהו אחד על חשבון משהו אחר. ואז פה זה מתנגש. לדוגמה, הסוגיה הערבית-ישראלית, אז למה דווקא אנחנו צריכים להיות פה? ולמה אני צריך מאמין, כן? שדווקא צריך להיות פה עם ישראל ולא עמים אחרים, או אין לי בעיה שיהיו פעמים אחרים, רק שלא ירצו מה שנקרא להוציא אותנו. שוב, כי זה בגלל שאני מאמין שבסוף הארץ נשניקה ניתנה לנו על ידו. ופה זה באמת נקודה שהיא עוד לא נקרא לזה פתירה, כי אנחנו אומרים, רגע, אהבה צריכה להיות בלב לכל וכו'. זה לא כל כך פשוט מה שנקרא שהוא רק peace and love, אלא יש פה עוד אספקטים שצריך להעמיד אותם, שגם בה דרך הציונות הדתית מאוד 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 מתלבטת ומתחבטת עד כמה נכון לשים כל צד במשוואה, כמו שאמרנו עם סוגיה להטבית, או תרבות ציבורית בשבת, או 1001 סוגיות שעומדות לפתחנו, גיור, כזה, סוגיות אחרות. אני חושבת שגם בתור חילונית, שאמנם ככה גדלה במסורת וצמה, גם לי יש תמיד את ההתלבטות הזאת, האם אני, זאת אומרת, אני חיה פה בגלל שמן הסתם סבתא שלי ניצולת שואה, וכולם יגרו לכאן בסופו של דבר מכל רחבי העולם, אבל אני גם שואלת את עצמי כל הזמן, האם יש מקום לקיום שלי, אם יש מקום לזה שלידי גם כן, ולאו דווקא רק יהודים ומה שנקרא, גם ערבים, וכל מה שקורה פה במדינה, זה שאלות שאנחנו שואלים את עצמנו כל הזמן, אתה מצד אחד רוצה לחיות כאן, כי זה הבית שלך, כן, אחר מקום אחר, ומצד שני, יש פה עוד אנשים שחיים, וזו התלבטות שאני חושבת שיש לכולם, כאילו לאו דווקא, מה שנקרא, רק בהיבט הזה, אני גם שואלת את עצמי כל מה את אותה שאלה, זאת אומרת, אני לא רוצה לחיות פה על חשבון אחר, אני מצד שני מאמינה שזאת המדינה שלי ואני אוהבת אותה ולא הייתי רוצה לתת ממנה אפילו פיסה, ומצד שני המציאות אומרת דברים אחרים. אני אגיד רגע משהו שזה מעניין, כי הציונות הדתית היום, דרך אגב, היא, אם בעבר, כמו שאמר טניה, היינו מתונים וגשר, דבר כזה, היום הציונות הדתית רוצה להוביל, היא רוצה להוביל את המדינה. מה זה להוביל את המדינה? מה זה אומר בין היתר? דרך אגב, כשאני אומר הציונות הדתית, כן, אמרנו קשה להגדיר, כן? מי זה הציונות הדתית? אבל אם ניקח גם בחתך מאוד מאוד רחב, היום דוגמה בפוליטיקה, או בתקשורת, או במקומות שבהם רוצים להוביל את המדינה, יש הרבה מאוד נוכחות, או בצבא, יש הרבה מאוד נוכחות של הציונות הדתית. בקורס קצינים, 50% ממסיימי קורס קצינים הם דתיים. זה לא, ביחס שוב למספרם באוכלוסייה, זה מטורף. למה הם הולכים לשם? למה הרבה מאוד ציונות דתיים הולכים לתקשורת? למה נאבקים על להיכנס לגלי צהל? ולמה מקימים ערוצים? ולמה דרך אגב לא דיברנו על תקשורת של הציונות הדתית שהיא אין החברה בעולם ביחס למספר האנשים, ליחס למספר הכתבים והעיתונים והדברים, זה פשוט לא יאמן. כי רוצים להיכנס לאיזושהי נקודת השפעה, רוצים להיכנס לאיזושהי נקודת הובלה, רוצים בעצם לבוא ולהוביל את המציאות, מתוך הבחנה, ופה אני אגיד משהו אולי קשה, שיגידו שהציונות החילונית, אני דרך אגב, אני לא אומר את זה, אבל אני אגיד את זה שהם אחרים, הציונות החילונית פשטה את הרגל. אין לה במה להאחז, כי השואה כבר הסתיימה, אנחנו לא באיום קיומי, יכול להיות מאוד מאוד נחמד בברלין, יכול להיות מאוד מאוד נחמד ליהודים בכל מיני מקומות, למרות שאייל פה אמר שלא כיף לו, זה, אני שמח, אבל בכלל זה יכול להיות מאוד נחמד, אפשר להקים בכל מקום אחר, למה אנחנו צריכים, מה אנחנו יותר מהאנשים האחרים שגרים פה, דרך אגב אשתי עובדת פה עם ערבים, מה אנחנו יותר מהם, עם ערבים פלסטינאים, אני גר פה מסביב, אני הולך למה שנקרא, אני קונה פה במקולת למטה, ואני מדבר איתם, והיה לנו קבלן ערבי שהיינו איתו בקשרים, וכשהבן שלו התחתן אז החלפנו לו מתנה, אבל אני אומר, אז מה אנחנו יותר מהם? ובאמת לציונות במקורותיה, לא בהכרח יש תשובה לזה, חוץ מניסו להרוג אותנו באירופה, אז פה זה המקום שלנו. אבל כשמסתכלים על זה, אני לא טוען דרך שהציונות החילונית פשטה את הרגל, כי אני טוען שאין דבר כזה, אין דבר כזה באמת ציונות חילונית. כי בסופו של דבר כולנו מחוברים באיזשהו מצב למסורת, זאת אומרת, יש איזושהי מסורת. יכול להיות שבפרקטיקה אנחנו לא מקיימים, או הרבה לא מקיימים פרקטיקה דתית, דרך אגב יש גם דברים שאני לא מקיים פרקטיקה דתית.
בסדר? לא תמיד אני זוכר לברך על כל מאכל, והרבה פעמים אני לא מספיק לעשות את החובות הדתיות שלי, אבל בסופו של דבר גם מגילת העשרות היא מסתכל עליה, והוגי המדינה וכולם מאוד מאוד מחוברים למסורת. זאת אומרת, בסופו של דבר, אז יש שיגידו בציונות הדתית שהציונות החילונית פשטה את הרגל, ולכן אנחנו צריכים לבוא ולקחת את נקודת ההובלה. הטענה שלי, ואני צריך לטעון אותה מה שנקרא בשביל לתת פה נגד, אני טוען שאנחנו עכשיו איזשהו תהליך של השלמה, שעד שלב מסוים הציונות הדתית הייתה בצד, ניתן לה האפשרות לשמור רק על מה שקראו לה משגיחת הכשרות בקרון הרכבת של הציונות הדתית, ככה קראו לזה אז. אנחנו כבר לא שם, אנחנו נמצאים בקטר, אבל לא לבד, אנחנו נמצאים בקטר ביחד עם החברה החילונית, כי לא כל האמת אצלנו. זאת אומרת, האמת היא בשילוב של הדברים, האמת היא באיזשהו משהו של אני נמצא ביחד עם אנשים חילונים שחושבים אחרת ממני ורואים אחרת המציאות ממני, וביחד אנחנו יכולים להוביל את זה. כשיש איזונים, כשיש משהו שדעתי נחשבת ודעתכם נחשבת, ואז אפשר להוביל. לא במצב שבו אני חושב שרק אני צודק ואני מוביל, כי זה מה שהיה עד עכשיו, בצד השני. לא, אני קונה את זה עכשיו אם זה ככה. לא, אני אומרת, תדעי לך שיש הרבה מאוד אנשים כמוני, אבל יהיו לנו גם המון מחלוקות. זאת אומרת, לפעמים אנחנו נצטרך לעצור את הקטר ולא להתקע ברכבת ממול, וזה יהיה קשה, אבל בגדול, אני מגיע מתוך נקודת הנחה כזאת, של אני לא הכי צודק בעולם. כמובן שבחיים הפרטיים שלי אני חושב שכן, אבל כשאני צריך לייצר דברים ביחד עם אנשים אחרים, אני ודאי לא הכי צודק. מזכיר לך מה שאמרתי בכיתה, שהיועץ נישואים אמר לי פעם, אתה יכול לבחור או להיות צודק, או להיות נשוי. אנחנו, שאנחנו חיים פה במדינה המורכבת מאוד הזאת, צריכים באמת לעשות את הבחירה האמיתית, את שני הדברים האלה. אנחנו לא יכולים לנסות כל הזמן לחיות רק בשביל הצדק. כי הצדק שלנו והצדק של הצד השני זה לא אותו צדק. צדק זה דבר סובייקטיבי לחלוטין, וברור שאתה מאמין בצדק שלך, ברור שאני מאמין בצדק שלי, וברור שהבת שלי שלא מגדירה את עצמה כציונית, אבל עדיין גרה פה, מאמינה בצדק שלה. כל אחד מאיתנו יש לו את הצדק, אבל זה הדרך להגיע לגיהנום כמה שיותר מהר. הרעיון הוא, בוא נשים רגע את הצדק בצד, וננסה לחיות ביחד ברמה הפרקטית קודם. רמה טבעית ביותר של בני האדם לחיות ביחד. יש לנו מדינה, מישהו צריך לפנות את הזבל, בוא נדאג שיפנו את הזבל, בוא נדאג שיהיה מקומות עבודה, בוא נדאג שיהיה פה רשת ביטחון חברתית הוגנת באמת לאזרחים. אלה דברים שעליהם לא צריך להכניס את המעמסה של הצדק ההיסטורי, הצדק הדתי, הצדק האחר. ואני כמובן לא מסכים שהחילונות הציונית פשטה את הרגל, אני חושב שהיא הגיעה למקום הטבעי שלה, של אוניברסליות, בדיוק כמו כל חילונות מהותית בכל מדינה אחרת בעולם, וזה מקום טבעי עבורה להיות. נקודת מבט של הציונות הדתית זה פשיטת רגל, כי כאילו אין לנו פה קיום, אלא אם כן הוא מנקודת מבט של הדתי, אבל אני אמרתי לך, החיבור שלי לקרקע פה הוא רגשי, הוא רוחני, והוא לא דתי. אני אומר לך, הוא לא דתי. הוא לא קשור לדת, אבל הוא עדיין רגשי ורוחני, ושאני יושב עם חברים שלי מהמגזר הערבי, אני מרגיש בדיוק את אותה הרגשה אצלהם. ובגלל זה אין לי הרבה פעמים מחלוקת איתם, ויש לי הרבה פעמים מחלוקת יותר גדולה עם אנשים שכן באים מהציונות הדתית, שפוסלים את הרגש שלהם ואת החיבור הרגשי שלהם והאמוציונלי שלהם לאדמה הזאת. שהיא אדמה. היא אדמה מולדת, גם עבורי וגם עבורם. והדרך לחיות פה זה שכולנו, גם הם, גם אנחנו, גם אתם, אני אומר במובן של אתה כמייצג הציונות הדתית, ננסה לחיות פה ברמה הפרקטית קודם כל, ולא כל הזמן לחיות באידיאולוגיה ובצדק. טוב, אז קודם כל, כל, שוב, זאת נקודה שאני, כמו שהבנתי מקודם, לא מסכים איתה. כן, במובן הזה, כן, אבל טוב, כי זה שוב, כי יש דברים אחרים שאני רואה אותם כמקור, כשורש, כביטוי, סתם אתן דוגמה פשוטה, לא כעניין של ויכוח, אלא סתם בשביל להבהיר את דעתי, אין אח ורע למה שקרה לעם ישראל בארץ ישראל. זאת אומרת, לפני, לפחות לפי המקורות ההיסטוריים, גם הדתיים וגם הרגילים, כן, עם ישראל היה פה בארץ ישראל לפני 2000 שנה, הוגלה מארצו לכל קצוות תבל, מה שקורה לכל עם אחר זה הוא נעלם, הוא בעצם לא מוצאים אותו, לדוגמה היוונים שלהם זה לא היוונים של פעם, והרומאים שלהם זה לא הרומאים של פעם, והמצרים שלהם זה ודאי לא המצרים של פעם, וכל עם ש,
שלקחו אותו ובלבלו אותו והפכו אותו, הוא כבר לא מה שהיה, ועם ישראל, אחרי 2000 שנה, חוזר לאותו מקום, לאותה ארץ, מדבר את אותה שפה, ב-98% מהדברים הוא גם נוהג את אותם מנהגים, זה פלא, זאת אומרת, זה פלא שאין לו אח ורע בעולם, זה משהו מיוחד, כנראה שיש פה משהו מיוחד, וכנראה שהמקום הזה גם מגיב לנו, 2000 שנה הארץ הזאת הייתה שוממה, חרבה, בזויה, לא היה פה שום דבר, אפשר לקרוא את זה בספרים של מרק טווין, ואפשר לקרוא את זה בספרים של הרצל, ואפשר לקרוא את זה בהרבה מקומות, ופתאום כשעם ישראל מגיע לפה זה פורח, ויפה ומדהים וכו', וזה. זאת אומרת, את כל הדברים האלה שמעוגנים בדברי הנביאים, ואני מאוד מאמין בהם, אז הם גם מובילים אותי לאיזשהו קו של מחשבה. מצד שני, אייל, ופה אני שמח שאני מקשיב גם לך, ודרך אגב גם יצא לי לדבר עם כל מיני ערבים ישראלים, ויצא לי לדבר גם עם פלסטינאים דרך אגב, ואני כן כל הזמן מנסה להקשיב ולשמוע ולהבין ולראות מה הצד שלהם, למרות שכמו שאתם רואים, אני מאוד נעול בתוך הצד שלהם. אבל אני כן כל הזמן שומע ומקשיב בשביל ללמוד, כי יכול להיות באמת שאני אשמע משהו ואני זה, שאני אשתכנע במשהו. זה חשוב מאוד, אני אף לא פוסל את זה. אתה יכול להישאר בצדק שלך, אני יכול להישאר בצדק שלי, אוקיי, ושרבל יכול להישאר בצדק שלו, וכל אחד מאיתנו עדיין יכול לחיות ולתרום למדינה שלנו, וכל אחד מאיתנו דרך אגב גם יכול לסגוע במדינה שלנו, והקיום שלנו פה לדעתי, לפחות בטווח הקצר, נובע יותר מהיכולת שלנו לשים ברמה הפרקטית היומיומית את הצדק בצד, ולנסות לעבוד ביחד. גם קצת יותר חמלה כלפי אנשים באופן כללי, קצת יותר חמלה וקצת יותר הבנה, מאשר מה שנקרא. זה נכון, זה לגמרי כך. אני רואה שאתם נהנים מאוד. אנחנו נהנים מהשיח הזה. אני לא רוצה לעצור אתכם, אבל אני לא יודעת מה איתכם, אבל 9:30. אנחנו נמשיך את הדיון הזה אחר כך, חבר'ה, שלא יהיה לכם ספק. אני רוצה רק להרוז את זה ולהגיד שלמרות ש... קודם כל, אתה... דוגמה אישית, נועם, אני חייבת להגיד, בלי שום קשר אם אנחנו מתחברים לי או לא מתחברים, אנחנו מרגישים כמה אכפת לך וכמה אתה חי את זה ונושם, וכל דבר שאתה עושה, אתה עושה מתוך אמונה, ובאמת אמונה בערכים שעושים טוב, שעושים טוב, אתה מאמין בדברים הטובים. ואני... פשוט זוכרת שגם גדיר, כשהיא התחילה את המפגש שלה, היא אמרה, אני גדיר קודם כל. אז אמרת, אני נועם קודם כל, אני נועם ואני בן אדם. אחר כך אנחנו גם וגם וגם וגם, כולנו בני אדם, ובגלל זה אנחנו פה, ואנחנו ממש שמחים שאתה איתנו, ואני חייבת להגיד שלא דמיינתי לעצמי כמה זה מורכב, זה נותן לי להסתכל על דברים בצורה אחרת לגמרי, ממש, אני הולכת לחקור בעצמי את הדברים האלה, ותודה רבה לך, באמת. אוי ואבוי, הציונות הדתית הסתבכה. יהיה לך עוד את און הטוק. כן, אנחנו נמשיך את הדיונים האלה, זה חשוב. אני חושבת שהשיח הזה הוא מרתק והוא חשוב, חשוב, חשוב. כן, חשוב ממש. ולמדנו, הנה, למדנו דברים חדשים, תודה נועם. תודה רבה. תודה רבה, נועם. אני מצטער, זה היה מה שנקרא רק ממעוף הציפור ובגדול, וניסיתי לתפוס הרבה דברים. היה מרתק, וזה היה מעולה. תודה. תודה.